שלום לכולם, אנחנו לומדים את דף נ"א במסכת ברכות, באתר c9.org.il. היום אנחנו לומדים עם שש שורות לפני סוף העמוד הקודם, ועד סוף פרק שלושה שאכלו בעמוד ב', השיעור היום יהיה 11 דקות. היום נחלק את השיעור לשלושה חלקים, שני החלקים הראשונים מובאים כאן אגב דברים שראינו בדפים הקודמים. בחלק הראשון נדבר על אדם שאכל ושכח לברך לפני, בחלק השני נדבר על המעלות של מאכל שנקרא איספרגוס, ובחלק השלישי שהוא יותר קשור לנושאים של הפרק נראה אוסף של דינים לגבי הכוס של ברכת המזון. אז אנחנו מתחילים בחלק הראשון, עוד מעט נסביר למה זה מובא כאן, הנושא הוא אדם שאכל ושכח לברך לפני. לגבי זה נראה שני דיונים, אחד כשהוא נזכר כשהאוכל עדיין בפה שלו, והשני כשהוא נזכר כשהוא כבר בלה את האוכל. אז לגבי כשהאוכל בפה, הגמרא מביאה מימרה של רב, ושלוש ברייתות, שלכאורה סותרות אחת את השנייה, והיא מסדרת אותם כך. אם מדובר במשקה, אין מה לעשות, הוא יבלע וזהו. אם מדובר במוצק, אז תלוי. אם הוא יכול להוציא את זה מהפה, להחזיק ביד, לברך, ואז להחזיר לפה, אז זה עדיף. כי עדיף לא לברך עם אוכל בפה, כי כתוב ימל אפי תהילתך, כלומר שהפה ימלא רק בתהילה של השם, ולא גם באוכל. זה אם הוא יכול להוציא ולהחזיר. אם הוא לא יכול, כי זה יהיה מאוס בעיניו, זה כשהוא נזכר כשהאוכל עדיין בפה, זה כנראה מובא כאן כי בסוף השיעור אתמול דיברנו על הדאגה שהאוכל לא יהפוך להיות מאוס אז גם כאן יש את אותו עניין שהוא לא יוציא את זה אם זה יהפוך להיות מאוס עכשיו הדיון השני זה מה קורה אחרי שהוא כבר בלה, אז אם הוא מתכוון להמשיך לאכול, אומר רב חיסטה, ברור שהוא עכשיו יברך, מה אין סיבה שיחטא פעמיים, זה אם הוא מתכוון להמשיך, עכשיו קצת לא ברור מה אהב אמינה, לכאורה ברור שהוא יברך, והמפרשים דנים בזה, בכל אופן זה רב חיסטה, ועכשיו בא רבינה ומרחיב את זה עוד יותר, ואומר שאפילו שהוא לא מתכוון להמשיך לאכול, בכל זאת, כיוון שהוא לא ברך לפני, שיברך אחרי, והוא מביא לזה ראייה מטבילה, שאנחנו מברכים על הטבילה רק אחרי הטבילה. זה רבינה, אבל הגמרא דוחה את הראייה שלו, ששם יש סיבה טובה שלא מברכים לפני, כי הוא טמא, אז הוא לא מברך כשהוא טמא, אלא רק אחרי שהוא נטער. אבל כאן הוא היה אמור לברך לפני, וכיוון שהוא לא ברך, הוא נדחה מזה, והוא כבר לא יכול לתקן. בזה הגענו לרבע העליון של עמוד א', וסיימנו את החלק הראשון, דיברנו על שכח לברך והוא נזכר כשהאוכל בפה ומה קורה אחרי שהוא כבר החלק השני, שייקח אותנו עד הרבע התחתון של עמוד א', מדבר על מאכל שנקרא אספרגוס. אספרגוס זה איזושהי תערובת של יין או שכר עם כרוב, והגמרא תדבר למה הוא מועיל ולמה הוא מזיק ואיך לשתות אותו. כנראה שזה מובא כאן, כי בדף הקודם דיברנו על יין חי, כלומר יין שלא ערבבו אותו עם מים, ושאלנו מה אפשר לעשות איתו, ושם הצענו איזושהי תערובת, אז כאן הגמרא מביאה גם את האספרגוס, שגם אותו עשו מיין חי. עכשיו בסוגיה, הגמרא מביאה הרבה ברייתות לגבי האספרגוס ומשווה אותן ביניהן. באופן כללי נלך לפי סדר הגמרא, אבל לא לגמרי, ונחלק את הדיון לשני נושאים. נושא אחד, למה מועיל האספרגוס ולמה זה מזיק. נושא שני, זה איך שותים אותו. אז לגבי הנושא הראשון, הגמרא מביאה שלוש או ארבע ברייתות וננסה לסדר ביניהם. בברייתא הראשונה כתוב שמי ששותה אותו הרבה, רגיל בו זה טוב לכל הגוף, מי שמשתכר מזה זה קשה לכל הגוף, ובאופן יותר ספציפי זה טוב ללב, לעיניים ולמעיים. עוד פעם, זה טוב ללב, לעיניים ולמעיים. זאת ברייתא אחת. בברייתא השנייה כתוב שזה טוב ללב, לעיניים ולטחול, וזה רע לראש, למעיים ולתחתוניות, כלומר לטחורים. אז יוצא מכאן שיש סתירה בין שתי הברייתות, שבברייתה הראשונה זה טוב למעיים, ובברייתה השנייה זה רע למעיים. עונה הגמרא שזה תלוי האם ישתמשו ביין ישן, שאז זה טוב למעיים, או ביין לא ישן, שאז זה לא טוב למעיים, והגמרא מביאה לזה ראיה מנדרים שמישהו אוסר על עצמו יין בגלל שזה לא טוב למעיים שלו, אז אוסרים עליו רק יין חדש ולא יין ישן. אז אלה היו שתי ברייתות, עכשיו בריית שלישית זה קצת בדילוג בגמרא, כתוב בדיוק להפך מהברייתה הקודמת. כלומר, בברייתא השנייה היה כתוב שזה טוב ללב, לעיניים ולטחול, וזה רע לראש, למעיים ולתחתוניות. בברייתא השלישית כתוב שזה רע ללב, לעיניים ולטחול, וזה טוב לראש, למעיים ולתחתוניות. עונה הגמרא שזה תלוי ממה עשו אותו. אם עשו אותו מיין, אז זה כמו הברייתא השנייה. אם עשו אותו משחר, אז זה כמו הברייתא השלישית. עד כאן הנושא הראשון של למה זה טוב ולמה זה רע, ועכשיו הנושא השני של איך שותים אותו. גם כאן הגמרא מביאה הרבה ברייטות, סך הכל חמש, הברייטה הראשונה היא המרכזית, יש שם שישה דברים ואפילו קצת יותר שצריך להקפיד עליהם כששותים את האספרגוס, בעוד שתי ברייטות נראה סתירות על הדברים ונתרץ, ויש עוד שתי ברייטות ששם יש חיזוקים לחלק מהדברים, נביא אותם תוך כדי התיאור של ששת הדברים. אז מהם שיש את הדברים שצריך להקפיד עליהם? דבר אחד, שזה יהיה מיין חי, כלומר שלא מזגו אותו במים, כאמור בגלל זה הבאנו את כל הנושא הזה כאן, ודבר נוסף, שהברייתה כוללת את זה ביחד, צריך שזה יהיה כוס מלאה, דבר השני, צריך לקבל את זה ביד ימין ולשתות ביד שמאל, דבר שלישי, לא להפסיק בשתייה וגם לא לדבר אחרי. דבר רביעי, להחזיר למי שנתן לך, והגמרא מחזקת את זה מברייתא של רבי ישמעאל, שגילה לו מלאך בשם סוריאל, שהוא שר הפנים, שמי שלא עושה את זה, הוא מסתכן עם אוסף של שדים ומלאכי חבלה. דבר חמישי, זה שאחרי ששותים, צריך לירק מה שנשאר בפה החוצה. לגבי הדבר הזה, הגמרא מביאה עוד שתי ברייתא, אחת מחזקת את זה, שאם הוא לא ירק הוא לוקה, אבל שנייה, מקשה על זה, ששם כתוב הפוך, שאם הוא ירק הוא לוקה, אז אומרת הגמרא שזה תלוי ממה זה ע ממש סכנה, אבל אם זה מיין, אז זה לא טוב לירוק. זה היה הדבר החמישי. הדבר השישי זה שאחרי ששותים צריך לאכול משהו ממינו, לעומת זאת הגמרא מקשה מברייתא, ששם כתוב שצריך לאכול אחרי זה פת, וגם כאן הגמרא תולה את זה, האם זה עשוי משחר או מיין. אם זה משחר, אז אוכלים משהו מהמין שממנו עשו את השחר. כלומר, למשל, שחר תאנים, אז יאכל תאנים. אם זה מיין, אז אחרי השתייה הוא יאכל פת. בזה הגענו לרבע התחתון, וסיימנו את הדיון לגבי האספרגוס, רק נוסיף בסוגריים, שכיוון שהזכרנו מקודם את העצה של סוריאל שר הפנים להחזיר את האספרגוס למי שנתן לך, אז אגב זה הוא גם מביא עוד שתי עצות, וזה שכשאתה מתלבש בבית המרחץ, תיקח את החלוק לבד, לא על ידי מישהו, ושמי שנותן לך ידיים יהיה מישהו שכבר נטל בעצמו ידיים. אגב זה הגמרא מביאה שגם הלך המוות פגש את רבי יהושע בן לוי ואמר לו את שתי העצות האחרונות ועצה נוספת להתרחק מנשים שחוזרות מלוויה ומה לעשות אם בכל זאת הוא נתקל בהן. בזה סיימנו את החלק השני, ואנחנו עוברים לחלק השלישי והאחרון ברבע התחתון של עמוד א', וזה עשרה דינים לגבי כוס של ברכה, כלומר הכוס שמברכים עליה את ברכת המזון, זה כנראה מובא כאן גם כי הדיון דומה לדיון על האספרגוס, ששם ראינו שישה דברים באספרגוס, וכאן יש עשרה דברים בכוס של ברכה, וזה גם מובא אגב זה שהזכרנו בדף הקודם את הנושא של כוס של ברכה, וגם זה קשור לברכת המזון, שזה באופן כללי הנושא של הפרק. אז כאמור הגמרא מביא עשרה דינים לגבי כוס של ברכה, בנוסף לזה היא מוסיפה שיש שומרים עוד דין, ובסוף היא מביאה עוד שני דינים מאמוראיים, כך שסך הכל יש לנו 13 דינים שנעבור עליהם מהר. מי שאמר את העשרה או את האחת עשרה הראשונים זה רבי אבאו או בברייתא, ורבי יוחנן הסכים רק לארבעת הראשונים, בכל אופן בואו נתחיל. אז הדין הראשון זה שצריך הדחה, כלומר לשטוף את הכוס מבפנים, הדין השני זה שצריך שטיפה, כלומר לשטוף את הכוס מבחוץ. הדין השלישי זה שצריך יין חי, כלומר שלא ירבבו בו מים, עכשיו זה כמובן סותר את מה שראינו אתמול, שכתוב שאסור להשתמש ביין חי כי זה קשה לשתות, אלא מסבירים ארי פא רמב"ם על פי המשך הגמרא, שמוזגים אותו לכוס כשהוא חי, וכשמגיעים לברכת הארץ, אז מערבבים בו מים. זה הדין השלישי. הדין הרביעי זה שצריך שהכוס תהיה מלאה, מי שעושה את זה זוכה בנחלה בלי מיצרים או שהוא זוכה בשני עולמים, עולם הזה ועולם הבא. הדין השלישי זה שצריך איתור, כלומר להקיף את הכוס בעטרה, בכתר, באיזה כתר, אז יש שהקיפו בתלמידים, ויש שהקיפו בכוסות מלאים של יין חי. כאן הגמרא מזכירה את הנושא של ברכת הארץ, אבל לפי הרמב״ם כבר שמנו אותו על הדין השלישי. הדין השישי זה שצריך איתוף, כלומר לעטוף את עצמך בטלית או בסודר. הדין השביעי זה שצריך להרים את הכוס בשתי הידיים, שאו ידיכם קודש, אבל אחר כך הדין השמיני להעביר אותו ליד ימין. הראשונים התלבטו האם יד שמאל יכולה לסייע ליד ימין בהחזקה, אבל רבש יימר, כיוון שזה ספק, אז אנחנו מחמירים. הדין התשיעי זה שצריך להגביא אותו מהקרקע או מהשולחן, טפח, כמו שכתוב כוס ישועות אשא. הדין העשירי זה שהוא ייתן בכוס את עיניו בשביל שלא יסיח ממנו את דעתו, יש אומרים מהכוס, יש אומרים שהכוונה היא מהברכה. והדין האחת עשרה והאחרון לברייתא זה שהוא צריך לשלוח אחרי זה את הכוס לאשתו, שהיא תתברך גם היא. אגב זה הגמרא מספרת בעמוד ב' שאולה התארח אצל רב נחמן והוא בירך ברכת המזון על הכוס ורב נחמן הציע לו לשלוח את הכוס לאשתו שלו, כלומר של רב נחמן, ששמה היה ילטה והוא אמר שלא צריך כי האישה מתברכת מהאיש וכיוון שרב נחמן שתה זה מספיק עכשיו ילטה שמעה את זה והיא התעצבנה והיא שברה 400 חביות יין במרתף אז רב נחמן רצה להרגיע אותה אז הוא אמר לאולה בכל זאת תמזוג עוד כוס ותשלח לה כוס ותגיד לה שגם זה כוס של ברכה והוא שלח לה ואמר לה שכל החבית היא כוס של בר שבעצם אומר שהוא מדבר שטויות. עד כאן 11 הדינים שיש בברייתא ועכשיו רב אסי מביא עוד שני דינים. הדין השניים עשר זה שלא מדברים ממזיגת הכוס ועד אחרי ברכת המזון והדין השלושה עשר זה שהכוס של ברכה אסור שהיא תהיה כוס עם מספר זוגי זה כחלק מהקפדה בגמרא להיזהר מדברים זוגיים ולכן אם הוא שתה למשל בסעודה עצמה כוס אחת אז הכוס של ברכה היא כוס זוגית כלומר כוס שנייה וזה לא טוב אלא הוא ישתה עוד כוס ואז הכוס של ברכה תהיה הכוס השלישית עכשיו למה צריך להקפיד על זה? כתוב היכון לקראת אלוקיך ישראל תתכונן לקראת הברכה ותכין דברים בצורה יפה ודבר זוגי זה לא טוב זה היה הדין השלושה עשר, עכשיו אגב זה, כיוון שהזכרנו את היכון לקראת אלוקיך ישראל, הגמרא מביאה ממש בסוגריים עוד דין שגם הוא קשור לברכת המזון וגם הוא קשור להכנה לקראת ברכת המזון, וזה לגבי מצב הגוף בברכה, שזה אומר שאם הוא עומד או שהוא מסב, אז לפני שהוא מברך הוא צריך לשבת זקוף, היכון לקראת אלוקיך ישראל, אם הוא מהלך, אז רבי אבאו או בברייתא אומרים שמספיק שהוא יעצור ויעמוד, אבל הגמרא אומרת הלכתה שגם כאן הוא צריך לשבת ולא מספיק שהוא יעמוד. בזה סיימנו בעזרת השם את פרק שלושה שאכלו, נעצור כאן, נחזור על מה שראינו היום. חילקנו היום את השיעור לשלושה חלקים, בחלק הראשון דיברנו על מי ששכח לברך, והוא אכל, אם הוא נזכר כשהאוכל בפה, אז אם זה משקה הוא יבלע את זה, אין מה לעשות, אם זה מוצק, אז אם הוא יכול להוציא את זה, לברך ולהחזיר, הוא יעשה את זה, אם זה יימאס, הוא ישים בצד הפה ויברך. אחרי שהוא בלז, רב חיסטו אומר שאם הוא מתכוון להמשיך ולאכול, אז ברור שעכשיו לפחות הוא יברך. רבינה אמר שאפילו שהוא כבר לא מתכוון לאכול, הוא צריך לברך ברכה ראשונה, הוא למד את זה מטבילה, אבל הגמרא דחתה. בחלק השני דיברנו בדרך אגב על איספרגוס, ראינו למה זה מועיל ולמה זה מזיק, ואיך שותים אותו. לגבי למה זה מועיל ולמה זה מזיק, אז אם זה עשוי מיין, אז זה מועיל ללב, לעיניים ולמעיים, בהנחה שהיין הוא יין ישן, וזה לא טוב לראש, לתחתוניות, כלומר לתחורים, ולמעיים אם מדובר ביין חדש. אם זה משיכר, אז זה מתהפך, שזה לא טוב ללב, לעיניים ולטחול, וזה טוב לראש, למעיים ולתחתוניות, כלומר לטחורים. לגבי איך שותים אותו, ראינו שזה ביין חי, בכוס מלאה, מקבל בימין ושותה בשמאל, לא מפסיקים בשתייה, לא מדברים אחרי, מחזירים למי שנתן לו, יורקים אחרי זה אם זה משיכר, אם זה מיין אז לא, ואחרי ששותים אז אם זה מיין אוכלים פת, אם זה משיכר, אז אוכלים משהו מאותו מין של השיכר. זה לגבי האספרגוס. בחלק השלישי דיברנו על כוס של ברכה, ראינו שלושה עשר דינים לגבי זה, צריך להדיח מבפנים, לשטוף מבחוץ, צריך שבהתחלה יהיה חי, אחרי זה מערבבים במים, צריך שהכוס תהיה מלאה ולאתר אותה בתלמידים ובכוסות יין, ולעטוף את הראש בטלית ובסודר, ליטול אותו בשני ידיים ולהעביר ליד ימין בלי לעזר ביד שמאל. להגביה טפח, לתת בו את עיניו, ולשלוח לאשתו, לא לדבר אחרי מזיגת הכוס, ושהכוס לא תהיה מספר זוגי. אגב, זה גם ראינו שצריך להתכונן לקראת הברכה, אם הוא עומד או מסב, אז שישב, אם הוא מהלך, לפי רבי אבאו ואברייתא הוא יעמוד, והילך אתה שגם אז הוא ישב כל טוב.